נזמין את עורכי ויקיפדיה שתסבירו לנו על המנגנונים לניטור הטיות, טעויות והטיות בויקיפדיה העברית. דריה קנטור, מדענית ספריית הרמן למדעי הטבע באוניברסיטה העברית, בואי תעלי לבמה. יונתן ברגהיים, דוקטורנט במכון ויצמן וכתב מדעי, מוזמן. דני לוי, כתוב לי כאן פנסיונר ומכור לכתיבה בויקיפדיה, התואר הכי מקסים שיש. ואת מנחת הפאנל אורלי סימון, ראשת אגף תהליכי ספרייה בספרייה הלאומית. בבקשה, אני ממליצה שתשימו ככה עין גם על השעון שנמצא מולכם, לראות איפה אתם עומדים בלוחות זמנים. אז שלום לכם, ושלום לכם. נתחיל, יש לנו 20 דקות לרוץ על השאלות המעניינות שהצבנו לעצמנו. אז נתחיל מתיאור קצר למי שלא יודע, ואין פה הרבה שלא יודעים, מה המנגנונים הקיימים בוויקיפדיה כדי להבטיח את מהימנות הוויקיפדיה כבסיס. בואו נתחיל באישור קו. דני. יש לנו, לפי, אני מחלק את המנגנונים לשני תחומים. יש תחום אחד שכולנו באקדמיה מכירים, שזה הכלים שהאקדמיה דורשת, כגון שימוש במקורות. אנחנו הוספנו עוד קריטריונים לכתיבת ערכים, שעל פיהם אנחנו הולכים. ויש תחום אחר, שזה תחום שכמעט הציבור לא מכיר אותו, זה מה שקורה מאחורי הקלעים. זה הויקיפדיה, או בוא נאמר, קהילת האורחים בויקיפדיה העניקה כלים והרשאות לאורחים פעילים כדי שינטרו את הויקיפדיה. תארו לעצמכם אוקיינוס שמסתובבים שם קרישים שנקראים גמדים, מנטרים, מפעילים, ש-24 שעות ביממה שתים בתוך הויקיפדיה ומחפשים את כל ההשחתות למיניהם. ישנם סוגים של השחתות שאנשים כותבים לעצמם, אני מלך ישראל, שולה, מה שלומך? או מוחקים קטעים שלמים מתוך הערכים, או שסתם תוקעים אותיות מקריות. כמה כאלה יש, דני? הרבה בכל יום. לא השחתות, מנטרים, גמדים. מנטרים יש כ-250, אל תתפסו אותי במילה. מנטרים אני מדבר, יש כ-250, ששתים 24 שעות ביממה בויקיפדיה, ויש להם גם כלים שויקיפדיה יצרה, זה כלי ש... מציג לנו את השינויים האחרונים שנוצרו בויקיפדיה, מרמת הנקודה, הפסיק, הקטע או ערך חדש. הכלי הזה כל הזמן מקפיס לנו את השינויים האחרונים, כאשר אנחנו מסוגלים גם לבצע השוואה בין גרסאות, בין הגרסה הקודמת לגרסה הקיימת נכון לרגע זה, והיא מבליטה לנו, מדגישה לנו את השינויים שנעשו. אני מסוגל לעבור על ההבדלים האלה ולהחליט או לא, זה שינוי תומך, או שזה שינוי חיובי, או שזה סתם זבל, תסלחו לי. יש אנשים שקוראים לזה כל מיני שמות לא נעימים. למזלה של ויקיפדיה העברית, זה שבין המנטרים, אותם 250, קיימת תחרות. מי יגיע ל... למה שנקרא למחיקת ההשחתה האחרונה שנוצרה. ולפעמים קורה שאני מתחיל לטפל בהשחתה, ועד שאני מסיים פתאום אני רואה שכבר ביצעו את
מחיקה של אותה השחתה. אני, לכן, מאחר ואני לא זריז, אתם רואים עליי שאני לא זריז, אני עובד בשעות הקטנות של הלילה. אני מתחיל מחצות עד 2 בבוקר, או 3 בבוקר לפעמים. אנשים שמכירים אותי יודעים את זה. אני מכיר אנשים שמתעוררים ב4-5 בבוקר ומתחילים לנטר, ככה ש24 שעות ביממה אנחנו מחפשים את כל התוספות האלה שאם הם לחיוב או לשלילה. תודה רבה. איפה בכל זאת יש חורים ברשת הזאת שתיארת? דריה, יונתן. אז אני אשאל, בהמשך לדברים של דני, כמה מכם ככה בגדול מכירים לפחות מנגנון אחד לניטור ומעקב בוויקיפדיה? שמעו על משהו מהעולם הזה של מאחורי הקלעים. לא רוחמה, ויקיפדיה. המצב לא רע, כנראה אנחנו גם לא מייצג סטטיסטית. ועדיין, אני חושבת שיותר ממחצית. כן. טוב, יש פה גם הרבה לא ויקיפדים. ואני חושב שהעניין של ה... חורים בהגנה, כלומר עובדה שאי אפשר להגיע לאותו ניצחון מוחלט של למצוא ולטפל באחרונת ההשחתות, נובע בין היתר או קשור באבותות לסיפור הזה שהציבור לא מספיק מודע לזה. כלומר, קורה ממוצע מהקהל, תלמיד בבית ספר, סטודנט באוניברסיטה או דודה שלי, לא מספיק מכירים וזה בסדר. כלומר, אנחנו יודעים שוויקיפדיה והמנגנונים מאחוריה עולים בדרך כלל לשיח ציבורי סביב נושאים סנסציונים, למשל, סתם זורק, למשל לפני חודש, המחיקה של הערך על אבנר נתניהו, שעכשיו חזר אגב, וחלק מהדבר הזה הוא בעצם, נקרא לזה פוגם ביכולת שלנו להגיע לשלמות. כלומר, העובדה שאנשים לא מודעים לכמה עבודת נמלים נעשית ומושקעת מאחורי הקלעים, לאורך כל שעות היממה, עד שדני הולך לישון, ועד שתיכוניסט בא ומחליף אותו ב-4-5 לפנות בוקר, מחליף אותו במשמרת, חלק מזה קשור באמת לעובדה שלא מכירים. ואני חושב שיש פה גם עניין של בעיית הסברה מובנית. מכיוון שהמנגנונים האלה באמת חלק גדול מהם מושתת על עניינים טכניים, כן? על עריכה ועל קצת על שפת קוד, ועל דברים שהם לא תמיד הכי מעניינים תקשורתית, יכולים להיות קצת אפורים, וזהו, זה חלק מהסיפור לדעתי, חלק בלתי נפרד אפילו. מה שדיברנו עד עכשיו, ננסה להמשיך. אתה רוצה, דני? כן. אני רוצה לגלות פה לכל הציבור הרחב שיושב פה. אני כבר הצלחתי למצוא השחתה שחיה בוויקיפדיה למעלה מחצי שנה. אחרי חצי שנה במקרה אני עליתי עליה ואהבתי אותה. אז ככה שקיימים חורים. זה לא סוף. הסתברותית יהיו תמיד חורים. ואז שאלה אם אותו תלמיד נכנס בדיוק ב5 דקות האלה, או בין 2-4 שתיארת, אבל הסיבה לזה שאנחנו בינתיים עובדים בלית ברירה ידנית. ולכן זה נכנס. יש בוטים אמנם, אבל הם רק כלי סיוע, כן, הם לא העיקר עדיין. הם אמנם יכולים... נכון, באמת במנגנונים לא ציינו את הכלים האוטומטיים שקיימים, שקיימים לא מעטים. בוטים וכלים אוטומטיים. הכלי הזה של שינויים חדשים, או השוואת גרסאות, הוא כלי אוטומטי. זאת אומרת, הוא מקפיץ לנו את כל השינויים מיידים. אז יש בוטים שבודקים, ממש כמו מין רובוטים לניקוי בריכות שעובדים בלילה או בסופי השבוע, ויש בוטים שמשויכים לאורחים מסוימים בוויקיפדיה, שהם תחת היוזר שלהם, ולכל בוט יש את התחום האחריות שלו, כן? יש בוט, למשל, שהמטרה שלו זה לסדר את הקטגוריות למטה, או יש בוט שהמטרה שלו זה לוודא שכל הכישורים תקינים, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה כלי עזר, זה עדיין לא העיקר. ואנחנו דיברנו רק על הוויקיפדיה העברית, אנחנו לא נוגעים בוויקיפדיה בשפות זרות, ומה קורה בוויקיפדיה... אנחנו פטריוטים היום, כן. ומה קורה בוויקיפדיה האנגלית, בעיקר סביב אירועי אוקטובר, אני לא יודעת מי מכם עוקב אחרי זה, אבל זו זירה מאוד מאוד קשה של ההסברה הישראלית, נקרא לזה כך, ו... מאוד מורכב גם להתערב שם במנגנונים. דריה, את רוצה להתייחס בהקשר הזה למשל הקורונה? אז בקורונה היה דווקא, התגלנו בגדולתנו, זה היה מאוד נחמד.
בגלל שאנחנו בעצם מתבססים על היררכיה של מקורות, אז ויקיפדיה נתפסה כמקור יותר אמין. האמת, איציק, במצגת שלך הראית איך שאנשים הכי סומכים על אתרים ממשלתיים, על מוסדות, ואז אחר כך על ויקיפדיה, כי זה ויקיפדיה נסמכת על אותם מקורות מהימנים, והיא לא נתפס, היא לא, לא נסמכת על מקורות הזויים כמו אתרים של מתקשרים באור. אלא אם כן זה ערך על תקשור באור, ואז אולי זה יכול להיות בסדר, אבל לא על, לא על קורונה, לא על הנגיף, לא על החיסון. היה כל כך הרבה פייק ניוז שהיה את הקורונה, המון, וויקיפדיה, דווקא בגלל שהיא נסמכה על מקורות מהימנים, התגלתה בעצם כמנגנון יחסית עמיד, אני לא אגיד מוחלט, אבל יחסית עמיד לפייק ניוז, וככה בעצם זה ממשיך. אנחנו, המנגנון, בגלל שהוא בעצם כל הזמן עוקב אחרי עצמו ונסמך על מקורות מהימנים, אז הוא יחסית עמיד לפייק ניוז. הוא פיתח חיסון? כן, האמת שיש, יצא מחקר, אני חושב, לפני שנה או שנתיים, בעקבות הקורונה והתעצמות הפייק בציבור, בעולם, שהחשיפה לפייק בכמויות מדודות ומבוקרות, יש לה מנגנון של יצירת חיסוניות מבחינה קוגניטיבית אצלנו שהוא מאוד מאוד דומה. חיסון פייק? חיסון פייק. מזריקים את זה או? גם פה המנגנון קצת אחר, כן. בואו נעבור לדבר החם שקורה, AI. זו לא הפעם הראשונה שוויקיפדיה צריכה להתמודד עם ייצורי מכונה, כמו תרגום אוטומטי. איך אתם רואים את ההתמודדות של וויקיפדיה עם למשל מקורות פייק שאנשים השתמשו בהם? או מאמרי פייק שייצרו? אז כמו שאמרת, זה לא הפעם הראשונה שאנחנו מתמודדים עם מקורות אוטומטיים. היה תרגום אוטומטי ו-AI ומקורות פייק. העובדה היא שאנחנו לא באמת מתמודדים עם מקורות שמספקים מידע שהוא טוב מספיק. אם אתם מסתכלים נגיד על ערכים מומלצים שיש בוויקיפדיה, שנכתבו על ידי אנשים שהשקיעו כל כך הרבה זמן ואנרגיה, והם ערכים כל כך טובים, שום מקור אוטומטי לא יכול להפיק טקסט כזה. אנחנו בכלל לא מתקרבים לשם עדיין. אז AI זה כלי נהדר, הוא יכול לעזור לנו, הוא יכול לכתוב, הוא יכול לעשות, אבל זה לא תחליף, זה לא תחליף לעין האנושית. זה פשוט עדיין לא שמה. אולי בעתיד זה יהיה, אבל כרגע זה פשוט עדיין לא שמה. אולי כדאי להזכיר באמת את העובדה שמשתמשים בתרגום מכונה, כן? כלי שמשתמשים בו בוויקיפדיה העברית כמה שנים? פחות מ-10 לדעתי, נכון? פחות מ-10. פחות מ-10. זה כלי שאנחנו לפחות, ככל שיש לנו שליטה, בעיקר בקורסים של ויקימדיה ישראל, שזה המקום גם לברך ולעשות להם פרסומת על הדרך, אז בקורסי העריכה שאנחנו עורכים לקהל הרחב, לגמלאים ולתלמידים ועוד ועוד קהלים, אנחנו מדגישים תמיד שכלי התרגום הוא דבר טוב. זה בעצם, זה רעיון הוא להשתמש בזה כאיזה מין בונה של שלד של ערך. למשל, שאני רוצה לתרגם מאנגלית או מצרפתית או מערבית. אז אני יכול לבנות עם זה שלד של הערך החדש המתורגם. אבל מבחינת שפה אנחנו ממש ממש לא שם. אני מניח שככל שתחלופנה השנים, יחול שיפור, אבל אנחנו לא שם. מי אתה חושב שהשותפים של הקהילה בהתמודדות עם מקורות שמגיעים AI, מקורות פיקטיביים, אנחנו יודעים על מאמרים שהוא ממציא, כי כן. נראה לו סביר שמישהו כתב אותם. אז אני חושב שהשותפים של ויקיפדיה, ויקימדיה, הם בנושא הזה וככלל בכל הנושאים של להיות שוחר ידע, של להפיץ ידע חופשי, הם במובן מסוים, אפשר לקרוא למרחיבים של הרשות הרביעית, כמו שהגדיר את זה פעם פרופסור אליה לייבוביץ', הבן של ישעיהו לייבוביץ', בעצם הרשות הרביעית ניתן לחשוב עליה כרשות יודעת, כן? זו בעצם רשות שחיה לצד שלוש הרשויות המוכרות לנו, המחוקקת, המבצעת והשופטת, והרשות הזו היא בלתי תלויה לחלוטין, מורכבת מצד אחד מגופי התקשורת, שבעולם ליברלי ודמוקרטי הם כלבי השמירה של אושיות המדינה, מעבר השני, האקדמיה, כן? שהחל מהמקום הנפלא הזה שעוסק בין אם בתקשורת, בדמוקרטיה, בממשל,
ועד מקומות שאני מגיע מהם, למשל פקולטות מדעיות וכולי, וויקיפדיה אני רואה אותה בעצם כאיזה חלק שלישי בפאזל הזה. שבאים לכתוב ערך ויקיפדיה, אולי אני אספר קצת ג'וס מאחורי הקלעים, אני רואה את זה כאיזה מין תצרף שמשלב מצד אחד מחקר, כי כשאני בא לכתוב ערך ואני רוצה לכתוב ערך טוב, ואני אבצע איזושהי עבודת מחקר, איסוף מקורות, בדיקת מהימנות, יצירת הפניות, קישורים פנימיים ועוד ועוד, אבדוק שזה חשוב בכלל. ומעבר השני, אני גם רוצה להנגיש את הידע הזה. כן, אם אני בא עכשיו לכתוב ערך על פיזיקאי או כימאי כלשהו, אפילו על פרס נובל שהוא זכה בו, אני צריך בסוף את הדבר הזה לכתוב בצורה מונגשת, שגם ילד בן 13 בהרצליה יוכל להבין בגדול במה מדובר, וגם מישהו מהאקדמיה שמגיע בדיוק מאותו תחום לא ירגיש שנעשה עוול ורידדתי את זה. אז בעיניי ויקיפדיה יושבת בדיוק על הצומת דרכים הזה, שבין אקדמיה, תקשורת והנגשת ידע באשר הוא. אז אם דיברנו על שותפים, אלא שותפים, וכמובן הספרייה הלאומית, ארכיונים, וכל מקורות הידע, גם הידע ההיסטורי וגם הידע העכשווי. זאת אומרת, אתה קורא למקורות האמינים והמומחים לקחת צעד אחד קדימה. לגמרי. שהמומחיות תיכנס יותר לוויקיפדיה, להרחיב את השותפות גם לצד מומחים. שבעלי ידע ייכנסו כמנטרים, פעילים בתוך ויקיפדיה. ואז שעולה הפייק, בעלי ידע יכולים להתערב ולמחוק ידע שהוא פייק. יש לנו גם, אני אגיד אולי מילה קטנה, יש לנו באמת, יש תחומים מסוימים בויקיפדיה שהם סוג של בליינד ספוט, כן, כתם עיוור. יש נושאים שהרבה אנשים מבינים בהם ויכולים לכתוב עליהם, למשל אקטואליה. כמעט כל אחד יכול לכתוב, כל מי שאוהב לשמוע חדשות. אבל למשל על פילוסופיה של המדע, או על תחומים באנתרופולוגיה, או בעבודה סוציאלית, או בפיזיקה גרעינית, לא כל אחד יכול לכתוב. אז יש לנו הרבה דמויות ככה בחירות וטובות מהאקדמיה ומדיסציפלינות מעמיקות, אבל עדיין תמיד בעצם העובדה שוויקיפדיה היא בבסיסה אנציקלופדיה עממית, הכיסוי לעולם לא יהיה מלא. אנחנו כמובן נציג את הבמה לכל מי שצופה וכל מי שנמצא כאן להצטרף. אתם חושבים שזה ייגמר בכך שמודל ההפעלה של וויקיפדיה כקהילה עורכת פתוחה לכל ישתנה באיזשהו אופן? כדי להדק יותר את החורים האלה? בינתיים לא. אין תחליף לראש האנושי. בינתיים. אתמול קראתי תוצאות של, לא בדיוק מחקר, אבל איזשהו כלי שפותח בהרווארד, שדווקא עושה שימוש ב-AI, כדי לגלות מקורות פייק בתוך וויקיפדיה. נכון. אז ל-AI יש גם פוטנציאל לעזור בעניין הזה, לא רק להזיק. בהחלט. סייד נדמה לי שהוא נקרא, S-I-D-E. AI זה כלי מדהים, אפשר לעשות איתו דברים מופלאים, אבל אני נגיד אבקש ממנו עכשיו לכתוב ערך על המרוץ להגיע לקוטב הדרומי, זה ערך מומלץ בויקיפדיה העברית, הוא יכול לכתוב לי ערך שעל פניו נראה מאוד יפה ומחכים, אבל הוא יכול להיות מעולה, הוא גם יכול להיות שטויות, ואני כמישהו שלא מכירה את התחום הזה, לא יודעת להבחין ביניהם. לעומת זאת שלומית קדם, שזו היא שכתבה את הערך המומלץ הזה, מכירה את התחום, היא יכולה להסתכל על מה שהיה כתב ולהגיד, וואלה זה טוב, וואלה זה שטות מוחלטת. הטכנולוגיה היא רק בחיתולים, היא ממש רק עכשיו התחילה, היא יכולה לעשות דברים מדהימים, אבל היא פשוט עדיין לא שמה. כשהיא לאט לאט תתקדם, גם אנחנו נוכל לראות איזה שימוש אפשר לעשות בה. אז לסיכום, תגידו ברפרוף, רפרור, סליחה, לשאלה בסקר שאיציק הגיש. אז מי אחראי אם אף אחד לא אחראי בעצם? שהתוצאות מאוד מעניינות. מה דעתכם על זה? שמעתי שמלחששים פה כולם, אז האמת היא שבשנות ה-90, מי שזוכר, רזי ברקאי בתוכנית שלו מה בוער, אמר פעם, תביאו לי את האחראי על האינטרנט. אז אנחנו יודעים שאין אחראי לאינטרנט. יש אולי כאלה שאחראים, בגלל שהם בעלי הון, אחראים על נתחים מסוימים מהאינטרנט, אבל אני חושב שחלק מהיופי ומהקסם ומהנס, אני ממש אשתמש במילה הזו, מהנס של ויקיפדיה,
הוא העובדה שזאת קהילה תוססת, עצמאית, בלתי תלויה, שלא נשענת על פרסומות, ולא נשענת על אינטרסים עסקיים, כן? ומה שיוצר בעצם את היופי שלה, זה אינטגרציה. העובדה שכל אחד וכל אחת תורמים מחלקת אלוהים הקטנה של הידע ומתחומי הדעת שהם מבינים בו, וזה מכל הגילאים, כן? זה מהגיל שלי ויותר צעיר, עד הגיל של דני ויותר מבוגר. באמת מכל הגוונים והקהילות, אני חושב שזה הקסם, וזה מה שמחזיק את הקהילה הזו כל כך חזקה. אנחנו עורכים שעושים את זה מתוך צורך פנימי של נתינה. ומפה אנחנו גם אחראים לזה שזה יצא מאמן. זה המחויבות העמוקה של האורחים, אתה אומר, תציג. בדיוק. אני מנה אסכם בהקשר לתוצאות המחקר, מה שאני ראיתי שם, שרק מחצית ראו אחריות על עצמם. אפשר להגיד רק מחצית או לחיוב ולשלילה, אבל אני חושבת שחלק מהעניין יהיה יותר חינוך, אמרת, התייחסת לזה שהצעירים ראו, מזהים את זה יותר, כאילו אנחנו נחנך אותם לכך שהם יזהו את הפייק יותר ויקחו יותר אחריות על עצמם כקוראים, אבל אם נסתכל לשני האחראים ששמו בראש, היו הרשויות והאורחים בעצמם. אז הציבור מטיל עלינו את האחריות, אבל גם לוקח על עצמו קצת אחריות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לאור.